מי רוצה להצליח בתיאוריה בקלות ובמהירות? כולנו. לכן חשוב שתלמדו במקום הנכון, כי תיאוריה לומדים רק אצל מומחים. לילך תיאוריה. חמש עשרה שנה לילך תיאוריה עומדים מאחורי הערכה המצליחה הצלחה בבחינת התיאוריה, המעבירה עשרות אלפי תלמידי נהיגה את התיאוריה בקלות ובראש טוב ובמכה הראשונה. מי שמעדיף ללמוד מספרים, בבקשה. מי שמעדיף בעיקר לתרגל, יבחר ללמוד מהסידי. וספרון התמרורים הקטן והמקסים? אחלה המצאה, תודו. יש גם אפליקציה מדהימה לאלה שמעדיפים ללמוד מהנייד החכם שלהם. סבבה. והנה זה בא. לילך תיאוריה מציעים לכם דרך נוספת ללימוד תיאוריה בקלות ובפשטות. מדובר באתר ייחודי שיעזור לכם לקלוט את החומר במהירות ובקלות בשיטה המקורית ומדהימה שפיתחנו במיוחד בשבילכם, שיטת הרמזים. וכאן מגיע השוס של האתר. נניח שאתם לוחצים על שאלה ואתם לא ממש יודעים את התשובה. מה עושים? לחצו על מקש קחו רמז ותגיעו לתת הנושא שבו התשובה נמצאת. כעת, אם תלחצו על מקש סמן רמז מדויק, תגיעו לפסקה שבה התשובה. נשאר רק לקרוא את הפסקה ולחזור לשאלה ולבחור בתשובה הנכונה. תודו שזה מדהים. אבל בזה אין סוף להפתעות. כאשר אתם בוחרים באחת התשובות הלא נכונות, מיד קופצת לכם בועה ובה כתוב, טעיתם, קחו רמז. אתם מוזמנים להיענות לאתגר, לקחת את הרמז ולהגיע במהרה לתשובה הנכונה. אתם רואים? קלי קלות, נוח, ידידותי, עושה את החיים להרבה יותר קלים. פלא שאפשר לעבור באתר הזה תיאוריה כבר בפעם הראשונה בלי להיכנס ללחץ. לכו על זה, הירשמו עכשיו לאתר. להצלחה בתיאוריה שלכם.